שלום רב, אנחנו רביעיית טוסקניני, ואני שמח להציג את החברים שלי לרביעייה. יושבים לצידי יבגניה פיקובסקי בכינור ראשון, דימה רטוש בוויולה, פליקס נמירובסקי בצ'לו, ואני אסף מעוז, אני מנגן כינור שני ברביעייה. שמעתם עכשיו את הקונצרט שלנו, שעבדנו עליו קשה מאוד להכין אותו, בזמנים שהיו מאוד לא מוכרים לנו. אנחנו רגילים ליצור ולעבוד בחזרות יומיומיות במהלך השנה, כשאנחנו מופיעים הרבה. ובעצם את הקונצרט הזה הכנו לכם בזמן שרובכם ורובנו ישבנו בבידוד בבית. אולי אני אשתף אתכם בתהליך העבודה שלנו. לעשות חזרה, כשכולם יושבים בבידוד בבית ואתה מגיע להיכל התרבות עם מסכה כדי לנגן, זה דבר קצת מוזר. אבל יותר מוזר מכך היה להקליט את הקונצרט ללא קהל באולם, כשאנחנו עומדים ולא יושבים כרגיל, ושומרים על ריחוק חברתי של 2 מטר, אחד מהשני. המהות של מוזיקה קאמרית, בעיניי, היא נגינה ביחד, הקשבה ותגובה בזמן אמיתי אחד לשני. כך אנחנו יוצרים את המוזיקה ביחד. אני מקווה שאתם הרגשתם כך בזמן שהאזנתם לקונצרט שלנו. יבגניה, מהי עבורך מוזיקה קאמרית? למה זה כל כך חשוב לך להשקיע כל כך הרבה זמן בנגינה בהרכבים שונים מחוץ לנגינה שלנו בתזמורת? מוזיקה קאמרית למוזיקאים שעובדים במסגרת התזמורת, למשל, או באקדמיות, היא מנקה ונשמה וידיים מכל מיני דברים שאנחנו אוספים בתוך עבודה רוטינית היומיומית. אנחנו לומדים להבין אחד את השני, כמו במשפחה טובה, ולהבין את זה בלי מילים, כי אנחנו מנגנים, ולפי הרגש, לפי ההבנה, מבינים בלי מילים, מה שקשה להבין בחיים עם מילים. נדע. פליקס, הייתי רוצה לשאול אותך, אתה מדריך ומלמד הרבה הרכבים קאמרים. אולי אתה יכול לספר לנו מי הם הדמויות שסיפקו השראה עבורך בתהליך הלמידה שלך של מוזיקה קאמרית? אוקיי, כמו שבטח שומעים ומזהים המקור שלי, כמו בעצם הרוב מאיתנו, זה רוסיה, יותר מדויק ברית המועצות לשעבר. המקצוע שלי למדתי בכמה מקומות, ומקום האחרון והעיקרי בשבילי זה אקדמיה למוזיקה על שם גנסין במוסקבה, ושם זכיתי לפגוש אנשים מאוד מאוד גדולים שרציתי להזכיר. 2 מהם, אחד מהם זה ולנטין ברלינסקי, שהיה צ'לן מההתחלה ועד הסוף חייו, שרביעיית בורדין, הרביעייה, אחד מה דגלים של מוזיקה סובייטית, רוסית וגם עולמית, הייתי אומר. ועוד מורה אחד הייתי מזכיר, אלכסנדר ריז, שגם כן השקיע הרבה במה שלמדתי. יש הרבה מאוד ז'אנרים במוזיקה קאמרית, אבל 2 או 3 מהם הם בסיסיים. זה דואו, טריו ורביעייה. כל מה שיש מעבר נאסף לרביעייה. חמישיות פסנתר, חמישיות מיתרים, שישיות, שמיניות, הכל מתבסס על רביעייה. ובשבילי רביעייה זה אהבת חיי. ולמדתי מהאנשים האלה שהזכרתי, שברביעייה צריכים להיות אנשים מיוחדים, שמוכנים להקריב הרבה מאוד, כולל קריירה של סולו, למען הז'אנר הזה. וזה מה שבעיקרון למדתי. אני לא מדבר על הדברים קטנים של המטבח, של העבודה, אבל זה הדבר, ההקרבה בעד הז'אנר של רביעייה. זה מה שלמדתי וזה מה שאני מנסה גם להעביר בתור מסורת לתלמידים שאני מלמד. אם היית היום צריך לבחור 2 או 3 אלמנטים שבעיניך הם החשובים ביותר
במוזיקה הקאמרית שאתה מנסה ללמד את התלמידים שלך. אולי אתה יכול לשתף אותנו באיזה שניים או שלושה סודות מהמטבח, כמו שאתה קורא להם. אוקיי. שלושה בעצם העיקרים. סימן משותף. נשימה משותפת. והפקת צליל משותף. זה שלושת הדברים הבסיסיים, העיקרים, שחייבים להיות בכל הרכב קאמרי. זה אפילו לא משנה איזה ז'אנר, שלישייה, רביעייה, דואו, חוץ מ אולי הפקת צליל, כי איפה שיש פסנתר, הפקת צליל היא בטח שונה, אבל בהרכבים יתרים, סימן, הפקת צליל, נשימה. דימה, הרבה פעמים אנשים ניגשים אלינו אחרי קונצרט ושואלים, תגיד, מה זה הכינור הזה שאתה מנגן עליו? אז אולי תסביר רגע, מה זה הכינור הזה שאתה מנגן עליו, ואולי מה התפקיד של הוויולה ברביעיית המיתרים? אז זו שאלה מעניינת, דווקא היום הרבה אנשים כן יודעים מה זה ויולה. העולם המוזיקה השתנה, והיום ויולה זה כלי סולני, שמה שלא היה לפני הרבה שנים. בעצם הוויולה הייתה ב-19 עוד כלי תזמורתי, וניגנו ברביעיות, מוזיקה קאמרית. היום זה לא ככה. אם להגיד בצחוק, אז ויולה זה כלי הכי חשוב, והוא נותן השראה לכל הכלים האחרים, וזה נשמה של הרביעייה בעצם. ככה אפשר להגיד, אבל אם לא בצחוק, משהו בצליל של הוויולה, יש משהו מסתורי, משהו שאין לכלים אחרים. אם לשמוע טוב, אם אנשים ששומעים פעם ראשונה או לא שמו לב לפני, יקשיבו טוב, אז ישמעו שיש משהו ממש מיוחד בגוון של צליל. חוץ מזה, אנחנו איתך, כאילו, ויולה וכינור שני, אנחנו האמצע של הרביעייה, והרבה דברים משותפים, מחזיקים את הכלים האחרים, תוך כדי נגינה, ונותנים... באמת, זה התוכן, אפשר להגיד ככה. אתה מרגיש שיש תכונת אופי מיוחדת או חשובה כדי להיות ויולן טוב? קודם כל, אני חושב שכדי להיות ויולן טוב, צריך להיות כנר טוב. יש מקרים שלא ככה, כן? אנשים שהתחילו לנגן בהתחלה, וזה יוצא מן הכלל, אבל באופן כללי, זה השיטה שלי. אבל, תשמע, זה השקעה, כמו כל כלי אחר, כל דבר, זה השקעה וזמן, וכאילו, יחס, זה לא משנה מהכלים האחרים. ז'ניה, את גדלת בבית מוזיקלי, ניגנת הרבה שעות במהלך ילדותך. האם חלק משגרת האימון שלך, כשהיית צעירה או נערה, כללה גם שיחה או הבנה של מוזיקה קאמרית, או שדיברתם בעיקר על... כינור ולהשתפר ככנרת. אני נולדתי במשפחה מאוד שגרתית, סובייטית יהודית. הורים מוזיקאים, סבתא רופאה. אבל אני חושבת שסבתא הרופאה הייתה הכי מוזיקלית מכל הרופאים שהכרתי. הייתה שרה נהדר. כל האריות, כל האופרות. וככה התחלתי, אני חושבת, הכל, אפילו שירים ביידיש, היינו עושים את זה ביחד, כי אני התחלתי גם לנגן פסנתר קצת, כי אבא הוא פסנתרן, וככה אני, המוזיקה הקאמרית הראשונית, זה האנסמבל שלי עם סבתא. כי הורים היו עובדים והיו... המון לא בבית, אני גדלתי המון על השירים והאריות של סבתא. וגם להורים שלי היו המון המון חברים. ואני זוכרת שבילדות שהם היו באים ועושים ערבי מוזיקה. אבל לא רק מוזיקה קלאסית, גם מוזיקה קלאסית, אבל גם ג'אז. היו מנגנים על פסנתר, כל האימפרוויזציות, על גרשווין,
ואני חושבת שזה זה הזיכרונות של ילדות שלי. כמובן, כבר מגיל מאוד צעיר, התחלתי ללכת עם אמא ואבא לפילהרמוניה בקייב, ושמעתי המון קונצרטים. זה היה נהוג כל, כמעט כל שישי שבת, שבת ראשון, כמו שהיה נהוג שם. עשינו טיולים למרכז העיר, לקונצרטים. ומוזיקה קאמרית, גם התחלתי בגיל די צעיר, אבל אני חושב שכל הבסיס שלי זה ג'אז, זה השירים של סבתא, ומזה כבר התחלתי לבנות את התהליך ההמשכי. נהדר. אני רוצה אולי לומר כמה מילים על רביעיית המיתרים, ולמה היא כל כך, למה הרכב רביעיית המיתרים הוא כל כך מיוחד עבורנו ועבור הרבה אנשים שאוהבים להזיל למוזיקה קלאסית. בעצם, רביעיית המיתרים מצליחה במצלול שלה להשיג עושר ועומק צלילי, שהוא שווה ערך לפעמים לתזמורת קאמרית קטנה. הרבה יצירות והרבה מלחינים כתבו להרכב רביעיית המיתרים, כי הם הבינו את היכולת ליצור ענן אדיר ועשיר של צליל. אם ניקח את דוגמה את רביעיית המיתרים של מנדלסון, שניגענו ושמעתם בקונצרט עכשיו, מנדלסון שהיה אחד האמנים הגדולים ביותר בכתיבה על מוזיקה קאמרית, הצליח ליצור תחושה עבורנו שאנחנו בעצם חלק מגוף גדול מאוד של צליל, ולא רק ארבעה אנשים שיושבים יחד הבמה אחת. פליקס, הייתי רוצה לשאול אותך עוד איזו שאלה שמעסיקה אותי הרבה בימים האלו. איך אתה מתמודד עם התקופה הזו של הקורונה והעובדה שאנחנו לא יכולים להופיע? הדבר שאנחנו בעצם הכי אוהבים, אנחנו אוהבים להיות בקשר עם הקהל. מה דעתך על התקופה הזו? הזמנים מאוד מאוד מוזרים, לא ידועים לאף אחד, ואף אחד לא יודע מה לעשות עם זה ואיך להתמודד את זה, עם זה ואיך ללכת הלאה. ומה שאני מצאתי לנכון והצעתי לכם בעצם, זה מה שאנחנו עושים עכשיו. וזה בעצם התמודדות שלי והתמודדות שלכם, שאנחנו בינתיים עובדים לשולחן, אבל בתקווה גדולה שאנחנו נפתח את המדף ונוציא החוצה כל מה שאנחנו לומדים עכשיו. אנחנו בונים, ממלאים את הרפרטואר שלנו, וזה מה שנותן לי תקווה, כי איזשהו הרבוב של רגשות בפנים בזמן הנגינה הוא מאוד עוזר. אז מה אנחנו מאחלים לנו ולצופים והמאזינים שלנו? מצידי לא להתייאש, כי אני בעצם כפרסונה, אני אופטימיסט, בדרך כלל מקבל דברים ברכות, ואני חי בתקווה, ואני שמח ומאושר שיש לי עם מי לחלוק את הזמנים האלה, באמת. באמת, ואני מודה לכם מאוד. אני אישית לומד הרבה דברים חדשים, לא רק קשורים למוזיקה, אבל אם אני אקשר את זה כאילו לזמנים שלנו ולמה שקורה היום ולעולם המוזיקה, אני חושב ש מה שטוב במוזיקה קלאסית, דווקא במוזיקה קלאסית, שאנחנו מצליחים תוך כדי נגינה, וגם כנראה כמאזינים, איכשהו להתנתק מהצעקות, מהרעש, מהבלגן. זה מה שקורה איתי כשאני שומע מוזיקה טובה, ביצוע ממש טוב. אני מתנתק מהעולם וממש נכנס לעולם אחר, וזה מה שיציל אותנו בסוף, היופי. כי יופי אי אפשר לקלקל, גם היופי אמיתי, אני מתכוון. ואני מקווה שאנחנו כולנו נמצא דרך להיות בקשר, קהל ונגנים, איכשהו להתחבר למרות הקשיים שיש לנו היום. זה הרגשה האישית שלי. אני
גם מאוד אופטימיסטית, תמיד בחיים, ברגעים קשים. אני תמיד מאמינה שהתקופות הקשות חולקות עם תקופות הכי טובות. ככה עובדה בהיסטוריה שכל המגפות, כל המלחמות, באיזשהו שלב נגמרות, ואז אנחנו נצא על הבמה ונגן ביחד. ואתם תהנו בעולם, אתם תשתו קפה אחרי קונצרט, כוס יין טוב, ואנחנו נהיה ואנחנו ננגן. אני מאחל לנו, רביעת טוסקניני, ולכם, החברים שלנו וחברי התזמורת הפילהרמונית, לא לשכוח שהמוזיקה, בסופו של דבר, היא השפה הנהדרת ביותר. אין הרבה מילים, פשוט צריך להאזין, ליהנות ובשאיפה לחייך או להזיל דמעה, מה שבא לכם. אני מזמין אתכם להאזין לקונצרט שלנו שוב ולקונצרטים של הקולגות שלנו שיעלו בשבועות הקרובים. זה חשוב לנו ואני מקווה שגם קצת לכם. אנחנו משוכנעים שבסופו של דבר כולנו נחזור לשגרה חדשה. אז בואו נהיה בריאים ונתראה בקרוב פנים אל מול פנים.